הולכים לביץ'. בואו נלך. ביץ', הולכים לביץ'. הולכים לביץ', הולכים לביץ'. הולכים לביץ', הולכים לביץ'. הולכים לביץ'. הולכים לביץ'. הולכים לביץ'. הולכים לביץ'. הולכים יפה, good boy. כריש מחדרה. אני הולך לכריש. כריש. יאללה אמא, יאללה. תכיני לי טייג. את צריכה להגיד לי, ואז זה כעס אני מתעצבנת, שכחתי אני מרוקאי? מרוקאים זה הייתה הכי עצבנית בעולם. אם לא ידעת שזה... לכי. אמרתי לך איזה לצחוק. מה, את לא יודעת קצת לצחוק? גם בדברים כאלה. יואו, זה יכול להתפוצץ שם? אמא, את יודעת מה אני אעשה? זרקתי בלון מים לתוך מים. יש סיכוי שזה לא יתפוצץ. תנחשי איפה אני. איך את יודעת? צדקת. תנופה. אוקיי, איפה הכריש? להתכופף. הנה הוא, כריש. קרישי. איך הוא עובד ככה למטה? מה עושים ככה? אוקיי. חוקרים את הים? תשאיר למטה. סליחה. את יודעת שעשינו מבחן במתמטיקה? כן. כמעט הכל וי. היא התחילה לבדוק. היא כבר חילקה ציונים לכמה אנשים. כן, היא עשתה את זה מהר. מישהו כבר קיבל 100. נוח תמיד מקבל 100 בדברים במבחנים. תמיד, בכל מבחן. לא יודע, אפילו המורות כבר מתעצבנות על זה שהוא חכם מדי. כן, הוא יותר חכם מהמורות, הוא פעם אחת החליף את המורה מרוב שהוא היה חכם. כולם קוראים לו החגמולוג. אותו דבר.
מה זה חגמולוג? מה? ממש חכם? הוא יותר חכם מכל הכיתה ביחד. אמא? מה זה היה הרעש הזה? לא, היה כזה רעש של עטיפה של... הרעש של ה... פאה! נראה לי אוכלת את ה... הופה. אוקיי. מס הכנסה. אמא, יש פה בתים בתוך החוף. אני יכולה אחר כך לשלוח לך את הסרטון שעשיתי בחוף? אוקיי, אמא? אני אעשה סרטון, אני מצלם. ואז זה נשמר לי בטלפון. אני יכול? את יכול, אמא? לך! את הסרטון.